קאי מתעורר כאילו כל לילה כזה, כאילו לאכול בסביבות השעה 5, 6, משהו כזה די עקבי. אז באמת בסביבות 6 הוא כבר היה ער, אימי הכילה אותו. ברגע שמתחיל צבע אדום, אז אימי ישר רצה לקרוא לאמא שלה, ותפסה גם את למון, הכלבה הגדולה, ונכנסנו לממ"ד. ואז התחלנו גם לשמוע פיצוצים יותר קטנים, יותר רציפים, יותר קרובים. ובמקביל אנחנו גם התחלנו להתעדכן בכל מיני קבוצות וואטסאפ. אז אנחנו סגרנו את הדלת של הממ"ד ככה עד הסוף, והרמנו את הידית. אני כבר אומר לה, אם ינסו לחדור, אז אנחנו פשוט נחזיק את הידית והם לא יצליחו כאילו. היינו קצת נאיבים, לא חשבנו על כל מיני דברים שאפשר לעשות. אנחנו מבחינתי זה דלת ברזל שעומדת בהכל. ואז ירו על הדלת, וברגע שהם ירו גם החשמל נפל. היו 3 מחבלים בפנים. ואז אחד מהם צועק אל בב, יעני הדלת. ואנחנו כבר מחזיקים, אני ואימי ביחד, מחזיקים את הדלת. קאי דבורה זאת אמא של אימי, חמותי, היא מחזיקה אותו, עם אצבע בפה כדי שגם הוא יהיה בשקט, ואנחנו שנינו מחזיקים את הדלת שהממ"ד למעלה. ואז הרגשנו בום חזק שמישהו כאילו מנסה, זה הרגיש כאילו מישהו נתן עם קאט של נשק, נתן מכה לידית מבחוץ כדי שהיא תרד. וכשהוא נתן את המכה, הדלת נפתחה ממש קצת, אבל נשארה סגורה, ואנחנו המשכנו להחזיק. מהר מאוד הם ויתרו, והם פשוט עברו לשרוף את הבית. אז הם מנסים לפרוץ את הדלת, הצליחו לפתוח חריץ קטן. כשהם התחילו לשרוף את הבית, אני פתאום רואה כאילו סוג של אור של אש דרך החריץ הזה, ורואה שמתחיל להיכנס עשן. ומה יקרה כשנפתח את החלון? וככה מתחיל משחק של בערך 6 שעות. כל פעם שאנחנו מרגישים בטוחים, אנחנו פותחים קצת את החלון ברזל, ונותנים לעשן לצאת, כי החדר ממש התמלא בעשן. לעבור לחלון, לנשום בעצמנו, לנשום בתורות, לשים את קאי על עדן החלון. אנחנו ייחודים לתוך הממ"ד, בקושי יכולים לנשום, בבקשה תצילו אותם, בבקשה. היה כמה רגעים של מסתכלים אחד לשנייה בעיניים, אומרים אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, לא יודעים אם נשרוד או לא. קאי לא בסדר, הוא משתעל, יוצא לו קצף שחור מהאף, אבל מה שהחזיק אותנו, כל הזמן היינו בטלפון, להתעדכן בקבוצת וואטסאפ. במקביל, אימי התקשרה למד"א, ממד"א הפנו אותה לכבאי אש, ואיכשהו עלה מול המוקדן, הוא פשוט התעקש להיות איתנו על הקו. הבן שלנו לא שורד. אני כאן עכשיו לא, בעלי והתינוק בקושי משלים. תגידי לבעלך שאם זה באמת בעיה בנשימה ואם אי אפשר לנשום, לעלות בזהירות, לא לשים את הראש בקו של החלון, אנחנו צריכים לשחרר עשן. הירי נשמע קרוב או רחוק? לא יודעת. איזה שלב אנחנו מבינים בוואטסאפ של הקיבוץ, מישהו כתב, הגיעו חיילים סוף סוף. זה היה ממש צעקות בעברית, והסתכלנו וממש ראינו כבר חיילים. בשלב הזה כבר פתחנו את החלון, אימי ממש הוציאה בגד וסימנה להם ככה שיראו שאנחנו שם. הם כבר נפסים מול הבית, אנחנו כבר רואים אותם, ואז פתאום אחד מהם צועק מחבל. ומתחילות יריות, אנחנו עוד פעם צריכים להתכופף, עוד פעם צריכים לזכות את החלון. כשראינו אותם זה כבר מחשבה משימתית, הלכה לפח, והתחלנו לבכות, לפחות אני, גם אימי. רק אחרי שהם סיימו את העוד קרב הקטן הזה, שברו את התריס, קודם נתנו להם את קאי. אחד מהחיילים הוא היה רופא, אז הוא מהראשונים שלקח את קאי. ואז אני קפצתי מהחלון, ואז עזרנו לאמא של אימי לצאת. רגע, אמא שלי קודם. זהו, וזה החילוץ.